אוקיי, אז קוראים לי מאיה, והיום אנחנו נעסוק בעניין לקים. אוקיי, זה העניין בעצם לקים, זאת אומרת איך אני יכול למרוח ואיך אני בעצם משתמש בלקים. אוקיי, אנחנו עכשיו נדבר על סוגים של לקים ואיך אפשר לקנות. אוקיי, יש לי ככה סוג לק שהוא ביוטיקר, זה ביוטיקר, אוקיי, ויש לי עוד המון סוגים. הרוב אצלי זה פרו נקודה, זה בעצם סוג הזה, מי שמכיר אותו, ויש לי עוד המון בעצם סוגים. יש לי חלק מלייף, נדמה לי שזה מסופר פארם. אוקיי, אז אנחנו בעצם גם דקה, גם חרובים. בקיצור, אז אלה הלייקים שלי. אתם ממש פשוט, יש לי הרמה ואני לא יכולה להגיד את זה. נדבר ככה. רואים? המון. ויש לי כל כך מאוד, רואים, אני עובר רק ככה בגדרות, אוקיי, לא ממש רואים בגלל שהמצלמה היא כזה למעלה ולא רואים איך אנחנו יכולים לעשות בעצם לקים. אוקיי, התהליך הזה בעצם הוא מאוד קל, כמו שאנחנו יודעים, כל אחד יודע למרוח לקים. סליחה, פשוט אני צריכה ללכת להביא משהו. אוקיי, אז זה בעצם הסרטון שלך מסביר לק. כמו שכולם יודעים, אנו משתמשים בו רק כשאנו צריכים בעצם למחוק לק, נכון? אז לכולם יש ציפורניים, כמו שאנחנו יודעים, וכולם מורחים לק, כמו שאנו יודעים, ובעצם המריחת לק הזאת, זה רק מי שיודע הוא יכול לעשות אותה. יש המון ילדים שיכולים לעשות אותה בזה, אבל הם צריכים לדעת בעצם איך מורחים לק. עכשיו, אז אני מרח, אני אעשה ככה. רואים את האצבע שלי. אוקיי, אני רוצה את הלק, נגיד, אני אוהבת מאוד לקים ורודים ולקים כחולים, אז אני בינתיים אבחר את הלק זה. אני ארים רגע את זה. הוא לק מאוד מאוד יפה בעיניי. אני מרח אותו. אוקיי, אני עכשיו ממרח אותו. רואים, ואנחנו בעצם צריכים למרוח אותו לעומק בשביל שאנחנו בעצם נדע איך מורחים אותו. אוקיי, וכל אחד צריך בעצם, רחלי. אוקיי, וכל אחד בעצם צריך לדעת איך אנחנו צריכים למרוח. דוגמה, לי תמיד בזרת, אני קצת כוססת ציפורניים, אבל לי תמיד בזרת יוצא לי לא ממש טוב, משום שבכל אצבע זה משהו בעצם אחר. אוקיי, רואים? בעצם כאן אצלי, וככה
אנו מורחים לקים. יש כאלה שבעצם יש להם ציפורניים יותר גדולות, לדוגמה, אלה קטנות, פחות. אוקיי, עכשיו, לנו יש עוד המון דברים של לעשות. אז לדוגמה, פה אני עשיתי צבע אחד. עכשיו אני רוצה לעשות בעצם גם בזה השני עוד לק. אוקיי, אז בינתיים אני אבחר לי את הצבע. ואז ברור שאני אצטרך להוריד את זה. את הצבע, נגיד סתם על זה. אוקיי. זה לא צבע ממש יפה, זה צבע כזה כהה שאנשים בעצם אחרים אוהבים אותו, אנשים שיותר מתחברים אליו. אני פחות אני קצת מתחברת אליו, מכיוון שהוא צבע כזה יפה, הוא צבע כזה כהה, שזה בעצם כאלה צבעים בעצם, יש המון אנשים שאוהבים. לדוגמה, אדום הוא צבע כהה. הנה, דוגמה. בעצם יש לי שתי דוגמאות. דוגמה אחת, ורוד, אחרום. דוגמה שנייה, הוורוד. אוקיי? אז בעצם אנחנו יודעים שיש לנו לקים. עכשיו, חובה לקנות כזה ביוטי קר, כמו שנראה לי שקודם אני הבאתי לכם. הוא מאוד מאוד טוב. הוא ממש מייבש את הלקים בשניונת. לוקח להם את זה לפחות 2 דקות כזה להתייבש, והם יבשים. אפילו יש, אתם שומעים, אפילו גם יש ספריים מיוחדים. הספריים האלה הם ממש טובים. ממש, אבל ממש יותר מכל לק אחר. אוקיי, אחרי שעשינו את זה, יש לי עוד תהליך. אני יכולה לשים נצנצים, אפשר להגיד נצנצים כאלה, וגם יש לי גם נצנצים כאלה. לכאלה פחות מתחברים לקצת יותר עדינים. מתחברים לפחות עדינים, כמו שאנו יודעים. אז בעצם אני יכולה לשים על כל הציפורניים את זה, או לפחות ציפורניים. רואים? אני בכוונה שמתי, נגיד ככה, פה. זה אני בכוונה שמתי, בשביל שאתם תראו איך זה מולך. אוקיי? אז בעצם אנחנו יודעים שהלקים הם דברים מאוד מאוד יפים, וזה עכשיו, זה באופנה בעצם הלקים, ואני בתור ילדה מאוד אוהבת לקים. זה התחביב שלי לשים לקים. כל פעם אני שמה לקים בצבע אחר, לדוגמה סגול, לדוגמה ורוד, ולדוגמה המון צבעים יש לי. שעון מצפצף, סליחה. ואני שמה המון צבעים, וכל הצבעים האלה אני מאוד מתחברת אליהם, ואני ממש אוהבת לקים, וזה באמת שהתחביב שלי. ולקים זה דבר יפה. תלוי, מי שאוהב, מי שלא אוהב. אני מאוד אשמח אם אתם תראו את הקליפ שלי. אם אתם אהבתם את מה שאני עכשיו עשיתי והסברתי, אם הבנתם, למדתם, הכנסתם משהו לראש על זה, וזכרו כלל אחד: אסור לתת לילדים להתקרב לאצטון. אצטון זה חומר מאוד מסוכן, ויש בו רעל, ואיך קוראים לזה? אסור זה שהוא יהיה במקום קר. אוקיי? וחייב מילדים קטנים, פחות מגיל 5, לדוגמה עד גיל 7 מקסימום, לא לתת לילדים להתקרב לאצטון, כי זה ממש מאוד מסוכן. אז אני אשמח אם אתם מאוד אהבתם את הקליפ שלי, ואני בעצם גם יראה לכם עוד קליפים שלי. לדוגמה, לימוד גורילום, יש לי קליפ שלי, ויש לי עוד קליפ עם שותפה שלי, קוראים לה עדי צ'צ'י.
אבל כרגע היא לא איתנו. וגם אני עכשיו יעלה עוד סרטון בנושא אחר, ואני מאוד אשמח אם אתם תאהבו את זה, ואני אעלה סרטון, אוקיי? וגם מי שלא יודע, אני משתתפת בתוכנית שירה, למרות שאתם לא מכירים אותי. אני משתתפת בתוכנית שירה, קוראים לי מאיה דאוד, אתם יכולים לרשום בגוגל. אני אשמח מאוד לתגובות, ללייקים, קוראים לי מאיה דאוד, תרשמו, ויהיה כזה 91 FM ילדודס. אני שרה מאוד יפה, אני לא רוצה להתלהב את זה, אבל אני שרה מאוד יפה. אשמח לתגובות והערות למה שילדים אומרים, אז אני מאוד אשמח אם תרשמו תגובות. אני מאוד שמחה שאתם צפיתם בפרק שלי, אז להתראות, שיהיה לכם שבוע מהנה.